מהוראותיו הם לטובתו. זאת הבחינה אם אין עולם הבא. אתם יודעים, בעולם הבא אין רעש. תקחו לבית העלמין, תראו איזה שקט. כל האנשים שעשו עבדי, עכשיו אתה יכול לקלל אותו, אתה יכול לירק עליו שם על הקבר, אומר, בוא, נו, קום ונראה אותך גבר עכשיו, בוא נראה אותך גבר, בוא, עם התחבושות שלך, בוא, עם התחיכים, עם חתיכת עצם, בוא, בוא נכן נראה אותך. וזה הבן אדם, היית דברת לפני שנתיים, את דברת אליי, אתה יודע את על מי את מדברת בכלל, אתה יודע על מי אתה מדבר, מה, אתה חושב, הילדה פשוט, הנה, מתחת לאדמה, בן אדם, בן אדמה, שאדם עכשיו נמצא למטה, זה גם לא מעניין אותו. הוא עכשיו מעניין אותו מה קורה למעלה, מה נעשה בדינו אצל השם יתברך, שהאדם חי באמונה, אז גם בעולם הזה לא מזיז לו שום דבר, הוא שומע מכאן, הוא מוציא מכאן, לא מפריע לו שום דבר בשמחת חיים, הוא חי את החיים בשמחה, הוא חי ונושם שמחה, משדר שמחה, וכל החיים שלו נעים על ידי השמחה, ואפשר לזכות הרבה על ידי השמחה. אם אדם קצת מתבונן באלה של הדברים, אז אפשר לזכות על ידי השמחה בהמון דברים, ועל זה אני רוצה לדבר היום בסייעתא דשמיא. אני אגיד לכם למה, כי בדור שלנו נהיה כמין מצב כזה, שעם כל הבעיות, ואני גם מאשים את עצמנו הדרשנים, יאללה את עצמי, לא את הדרשנים האחרים, כולם צדיקים, אני אדבר על עצמי, שגם רוב שמדברים על הצרות של הדור ועל הבעיות, נהיה כמין הרגשה של דיכאון בהרצאה. רבותיי, המצב קשה, תראו כמה תאונות, תראו מטוס נפל, תראו עכשיו עפיפון אף, פעם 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 פעם. אנשים נמאס להם לשמוע, די, תשחרר אותנו, צדיק של אבא, די, זה שאתה צריך פרנסה ורוצים להיות דרשן, זה יפה, אבל די, תשחרר את האנשים, די, נכון, המצב קשה, אבל מתי לא היה קשה? אתם זוכרים איזו הרצאה שהרב לא אמר, רבותיי, להתחזק, צריכים להתחזק, מצב קשה לישראל, די, 2000 שנה כבר מצב קשה, מה אתה רוצה, תשחרר אותנו, די. אז נכון שזה נהיה קשה מיום ליום, ונכון שהגמרא אומרת שאין לך יום מחורבן הבית שכללתו לא מרובה מחברו, השם ישמור ויציל, כל יום הכללה יותר גדולה, אבל זה רק למי שרוצה להיכנס הכללה. מי שרוצה להישאר מחוץ הכללה, הוא יכול להינצל כדי בית. ואני חושב, בנות, שזה בעצם השורש של הדברים, למה קשה לנו כל כך להילחם בטכנולוגיה המתפתחת, האייפונים, הסמארטפונים, האינטרנט, וגם שאנחנו מדברים, רבותיי, אינטרנט זה השם ישמור ויציל, זה כף הקלע, אין לך חלק בעולם הבא, ישריפו לך את הפנים אחד אחד מכוער, לא יישאר בך כזית, אתה יודע מי זה סמי? תלך פיצוץ אחד לפנים, אתה נמרח הכי יקר, וכך, וגם לאישה, תהי צנועה, על כל סנטימטר שאת מגלה, ישריפו לך את הפנים, ישמנה, תיזהרי לך, ככה. זה דרשות יפות, זה טוב, הנה ראיתם, נתתי לכם מקבץ מהדרשה, תראו איזה יופי, זה דרשות יפות, זה טוב, אבל בנות, זה בהחלט טוב, ככה הייתי נוהג הרבה שנים. מי שזוכרת, אם יש כאן כאלה שמכירות בעבר את הדרשות, עד היום מדי פעם אני מכניס התקפות, אבל פעם בדרשות בנות זה היה רק התקפות. הייתי בא עם פנים של החמאס, עושה ומספיק, יש לי פנים של יום הדין, והם היה ככה עם הפנים של החמאס, והייתי מכניס רק פצצות, קיינום, קפקלה, מטיות, יויו, סנוקר, מטקות, ישים את רצלי על האש, חבל לך על הזמן, מספר להם על... פעם היה לי דרשה, אני חייב לספר לכם, פעם הייתה לי דרשה, אשתי מטפלת לי בהרצאות שתי עברייה שמשמור אותה, זה היה כל השבוע שיעור גברים, ושתי שיעורי נשים, שני ורביעי. ביום שני, היה רשום לי ביומן, זה ציבור חילוני, בנות חילוניות, שיכול להיות שזה השיעור הראשון שהם שומעים בחיים, אז לדבר בעדינות, לא לתקוף, לא על צניות, ולא על פאות, ולא על נעליים, זה חילוניות, זה לא קשור לציות בכלל, היא לא מבינה מה אתה רוצה ממנה. דבר איתם קצת על שמחה, על אמונה, מי זה השם יתברך, שיש מצווה לעבור מעבר חצייה, שיש מצווה לאהוב את אמא, לקנות ממתקים לכבוד שבת, ככה גם, ולא ממתקים של שקל של הדוסים 10 ב-10 ג'יטוס, לא, לקנות ממתקים טעימים, טובים, משהו ברמה. טוב, בקיצור, וביום רביעי היה רשום כנס נערות נושרות, אלה שהיו בסמינר והם על הגדר, ששם ביקשו שבאב אל ערב, אידבח אל יהוד. שם היא רושמת, שם המנהלת, פרק לי את הבנות, הרב. כן, פרק לגמרי, הרב, אני רוצה שכל אחת יוצאת בוכה. טוב, הכל היה בסדר, פשוט טעיתי בימים. עכשיו, זה כנס נשים, אני לא משתדל מאוד לא להסתכל, לא להתבונן, זה קהל של נשים. אז אתה לא קולט בי הקהל, וגם זה היה בתוך אולם חשוך. הגעתי לבית חב"ד, לא זוכר בזה היה ברענן או באיזה מקום, בית חב"ד, שם בית חב"ד לקח על עצמו את החסות של הערב הזה, וזה חילוניות גמורות וגם חב"דניקיות. ודיברתי שם על צניעות ועל פאות בבית חב"ד. זה כמו לדבר על דגל ישראל בסאטמר, אתה יודע מה זה? איזה פיצוצים, טק, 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 וואי, איזה פיצוצים. אני יוצא מההרצאה הזאת שהביאה לי מעטפה, אומרת לי, אישר כוח, אני יודע שהיא מדברת יפה, לא מגמגמת, מה קרה? ואז היא אמרה בטלפון לאשתי, תגידי, בעלך יכול לדבר כמה דקות?
אחרי שעה שהיא התאוששה מהטראומה. אז חזר לסיטואציה והכל חזר, אז היא התחילה לדבר איתי. אמרתי לי, לרב יש רוח הקודש? אמרתי לה, א', כן. ב', מה דעתך על א', ג', למה את שואלת? אז היא אמרת לי, כי הרב, אנחנו סיכמנו שזה חילונים גמורים. כבוד הרב, אז למה הרב כך הפגיז? מה קרה? אמרתי, יו, אני מצטער, תאונת עבודה, באמת לא התכוונתי. אני באמת, תגידי להם שלא התכוונתי, זה היה בצחוק. תגידי להם, זה לא עליהם בכלל, זה משהו אחר, זה מישהו אחר, זה חברותא של סמי וליני, זה משהו אחר. וואי, הרגשתי לא נעים. עכשיו, ביום רביעי שהגעתי, היה לי יותר קל, כי אני יודע את כל ההתקפות, אז יאללה, נתתי להם עתק הדבק, יאללה, כבוד העניין, לך. בקיצור, זה היה חנוכה, לפני חנוכה, לפני כמה שנים. הגיע ערב פורים, מקבל טלפון מבית חב"ד. אשתי, אני רואה ביומן, הופה, בית חב"ד. אמרתי, נראה לי שזה טעות. לא נראה לי שנשרפתי שם. למה? זה היה ארגון של בית חב"ד, עם זה, להביא חילונים, קיצור, בסוף עבודה יפה שם. טוב, אז התקשרתי לשאול אם הכל באמת סביר. התקשר, אז היא אומרת לי, כן, הרב. אמרתי לה, רשום לי פה שיש הרצאה עוד כמה ימים. עשיתי לוודא שזה הכל בסדר, הכל תקין, כי אחרי הפיגוע שהיה, לא נעים לי. אז היא אומרת לי, הרב, אני אשמה שלא סיפרתי לך. זה היה אירוע שעשו אותו בית חב"ד, וישבו שם גם כמה מורות של בית ספר שובו. אתם יודעים מה זה שובו? שובו, זה בית ספר של קירוב, כן, לוקחים חילונים, ומקרבים אותם ליהדות, נרות שבת, נרות נשמה, וכולי, דברים כאלה, בואו תלמדו תורה קצת וכולי, זה בית ספר של שובו. ישבו שם כמה מורות חרדיות, ואחת מהן רצתה מזמן לחבוש כיסוי ראש, ולהוריד את הפאה, ולעבור מפאה לכיסוי ראש. אבל לא היה לה אומץ, למה תשמע, כולם הולכים ככה, וזה לא מתאים, ולא נעים לי עכשיו ככה להיות פתאום עכשיו כמו איזה ליד כולם, כמו איזה דוסית, כמו איזה רבנית, ובעלה גם לא רצה. היא אומרת, הרב דיבר כל כך חזק על זה, ודיברתי איתם שיש בזה גם עבודה זרה, וגם זה לא צנוע, וגם את כל המלאכי חבלה, סיפרתי להם איך מלאך המוות מגיע אחרי הפטירה, ואיך הוא מגיע עם כל החברותות שלו, עם כל המלאכים ביחד, ואיך לילי אומרת, חיכיתי לך, גברת, אחותי, חיכיתי לך, ככה, כולם מחכים. אומרת, והמורה הזאת קיבלה פחד, קיבלה חיזוק, סליחה, כי רצתה לקבל עצמה כיסוי ראש. למחרת היא הגיעה לבית ספר עם כיסוי ראש. היא אומרת לי, הרב, אתה לא מאמין, המורה הזאת היה לה כוח שכנוע, כוח רציני. היא עד היום כבר שכנעה למעלה מ-12 נשים שתעבור לכיסוי ראש. והיא רצתה מזמן שלפה, היא יודעת לדבר, היא רצתה מזמן ככה לעשות, רק לא נעים, היא נמצאת ככה עם המניפה ככה עם הבייביליס, היא מדברת, תהיה חזקות בכיסוי ראש, זה לא מתאים. אבל עכשיו, שהיא מחסה כמו שצריך את הראש, עכשיו היא יכולה לדבר. תראו מה זה כוח, אין טעות בעולם, הכל באמונה, הכל משפעיה, אתה מדבר, הכל מהשמיים. נמשיך הלאה, בכיסוי בנות. אבל לפני כל הטעויות האלה, פעם זה לא היה בטעויות. פעם הייתי בא, לא משנה מי. פעם היה איזה כנס לאבא של מישהו שהיה חולה, הביאו נשים, לא ידעתי אם הנשים האלה דתיות, חילוניות, התחלתי לדבר על סטרא אחרא, בלגן, באמצע שיעור אחד הצביע הרב, מי זה סטרא אחרא? אמרתי לה, זה מישהו לא נעים בכלל, כן, זה סטרא אחרא, זה לא מישהו מיוחד, כן, זה צד אחר, זה שדים, רוחות, מילים. קיצור בנות, הייתי ככה מדבר, וחזק מאוד, הבנתי שזה לא בדיוק זה. למה? זה טוב, זה מחזק, יש הרבה כאלה שאוהבים את זה, הרב, אתה יודע מה לחבר'ה צעירים בפרט, אלא לחבר'ה צעירים, רבנו פרק אותנו, רבנו תן. טוב, אז שבא לחבר'ה כאלה, אתה רוצה לתת מסר, והם רוצים את זה, הם מבקשים את זה, וזה היה מצוין, אבל יש הרבה כאלה שנעלמים מזה, שיותר מדי אתה תוקף, תשמע, עזוב, תשחרר אותי רבנו, עזוב, מספיק, אני מגיל 4 בכיתה טיפולית, ויש לי תומכת ויועצת, ואמא שלי גם צריכה כיתה טיפולית גם, ואבא שלי בכלל, יש לו מנגנת רייזי, עם קורדיון בא לו ומשולש ואיזשהו קטן, די מספיק, צדיק, תשחרר אותנו, עזוב אותי מהתקפות, צדיק שלום, צריך להוסיף, אמר לי הרב, אני צוחק איתו, אמר לי הרב, אבא תשמע, אני עייף, זה מעייף, זה שעתיים והרצאה, אמר לי הרב, התחנן הרב, החבר באורות הרב, אחרי דרשה, בוא נוציא מהכוח אל הפועל, אמרתי יאללה. עכשיו אני רגיל לסליחות בבני ברק, אתם יודעים, בקטנה, חרדים, אתה יודע, בקטנה. עננו אבינו, עננו, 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 ואז את שויש שצריך לך, צדיק מה, עברנו כבר לעננן, עננן, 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 כזה בקטנה. התחלתי איתם לסליחות בנות, על ההתחלה יש שם דעשרי אחרי זה, ורחמני, ויעבור השם על פניו, ויקרא פתאום, השם! הייתי בטוח פיגוע, שזה כולם חיילים באיזה צרחות. אתה יודע, נחמנת כאן קיימת ואמרך, אמא הקודה, בדיל ויעבור. אתה שומע את הפקדים, בדיל ויעבור, עבור להקשב, עבור לדום, ככה.
וואי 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 וואי, איזה אורות. עכשיו אני צורק, והם כולם צורקים, אש! יש את הפיוט אצל הספרדים, בסוף הסליחות. וזוכרי על משכבי, זה דונה ליבי ושם. והפזמון זה, ניפלנה ביד, ואיזה אש. הסתובבתי אחורה, אני רואה את כל החיילים, ניפלנה ביד המוני. הייתי בטוח זורקים לי רימון לטבע, זהו. איפה יש כזה אש אצלנו? זה בעלי תשובה. אומר רב שטיינמן, הוא יגיע לתפילה, בהתלהבות, הוא התלהב בהתחלה. יגיע לתפילה בהתלהבות, הוא התלהב. לאט לאט, עם ההתלהבות של התפילה, הוא יקבל כוח. ואז, משבת בלילה, יגיע בשבת הבוקר. בוקר, אחרי זה יגיע סעודה שישית, שמע דברי תורה, יתחזק, יתעורר. ואז הוא יחזור בתשובה מהמקום העמוק שבנשמה, לא מה הפחד, לא מה בצוהר, אלא מהמקום העמוק. ככה אמר רב שטיינמן. ואז הוא אמר לו עוד איזו שאלה, אמר לו כבוד הרב, בישיבה שלי נפתחה קאט של ברסלב. כבוד הרב, מה אני עושה עם הקאט הזאת? מה סממנים של הקאט? פונפון על הראש. לא אוכלים בצל, ברסלב לא אוכלים בצל חי. נעלמים באמצע הלילה על הברדס, צועקים תת הושיע את עמך. ועכשיו מגיע ראש השנה, והם רוצים לנסוע לאוקראינה, ואיך הם יפסידו את התפילה הישיבתית עם המשגיח ככה עם הפנים של השואה שעושה כרבי ישראל לחזור בתשובה, איך הם יפסידו? בוא לו רב שטיינמן, תראו מה זה גדול הדור. רב שטיינמן הוא לא אחז לנסוע לאומן בראש השנה, הראיה שהוא היה בבני ברק בראש השנה. אבל תראו מה זה חכם. אנחנו בתור הורים, מי שיש כאן מחנכים גם צריכים לדעת. אמר להם כך, אם אתה תיתן להם לשמוע את ברסלב, ישמעו גם אותך וגם את ברסלב. לא תיתן להם לשמוע את ברסלב, אז אותך כבר לא ישמעו, אתה כבר תהיה קליפה, אתה תהיה כבר מניעות, אתה תהיה הקוצים שסובבים את השושונה. אבל הבעיה שאז תזרוק אותם מהישיבה, כי לא יקשיבו לך, ואז הם יהיו בלי ישיבה, ואז גם לברסלב הם לא יקשיבו והם יחזרו לרחוב. הוא לא שמע לו, וככה היה. לא סוגרים, הראש חייב להיות פתוח. והגיע יהודי לרב שטיינמן, וזו הנקודה המרכזית שלנו. אמר לו כבוד הרב, אני חי באיסור. כבוד הרב, באיסור מוחלט, רחמנא ליצלן, איסור שהשם ישמור, זה איסור. הגבאים לא ידעו על איזה אדם מדובר. אני לא רוצה להגיד את האיסור שהוא חי בו, כי זה לא רק איסור שהיהדות סולדת ממנו, זה איסור שכל האנושות כולה סולדת ממנו, השם ישמור ויציל. היום ונורא, איסור רחמנא ליצלן, והוא חי עם זה כמה שנים. אמר לו כבוד הרב, אני חי באיסור נורא, לא יודע מה לעשות. רב שטיינמן אמר לו, אני מקנא בך. רבי אלה, מה, גם רבנו בקטעים, אחי? אתה נראה תמים, רבנו. אמר לו, חס ושולם, לא התכוונתי לזה. התכוונתי לסיפור אצל רב לוי יצחק בברדיצ'ב. אמר לו, כבוד רב, אם הרב יכול להזכיר לי, פשוט בשיעור הזה לא הייתי. אמר לו, הסיפור לסנהדרין של ישראל, רב לוי יצחק בברדיצ'ב, שפעם אחת הגיע לתפילת נעילה, בא להתפלל, והוא לא התפלל. מנסה, לא מתפלל, איי, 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 יוצא מהידיים, משחרר את הפקקים בשמיים, איי, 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 לא מתפלל. אחרי חצי שעה התחיל להתפלל. עכשיו חסידים, רעבים, נעילה, רבנו, תקתק, הקיש כצועי גבעל, תקתק. עד שהרבי התחיל להתפלל, הגיע ברכת הלבנה, אחרי ברכת הלבנה, באו החסידים לרבי, רבי, מה קרה, למה הרבי לא התפלל? הוא אמר, אני כל פעם שניגש להתפלל חזן, אני רואה את כל הקהל, ואני אומר לעצמי, אני מתחת לזה ומתחת לזה ומתחת לזה, אם אני מרגיש שאני מעל אחד מהם, לא מתפלל. אני צריך להיות מתחת לכל הקהל, השפל שבכולם, ועל ידי הענווה התפילה עולה למעלה. והיום לא הצלחתי להתפלל. כי ליד עזרת נשים ראיתי בוטקה קטן שנכנס שם איזה חילוני אחד כופר, אפיקורס, לא חילוני מתוק שלנו, שהם באמת לא יודעים, אחד אפיקורס, נכנס עם בגט, ובתוך הבגט שניצל, בהשגחת הבדש, ראשי תיבות בית דין שכם, שניצל טרף. וחלב בתוך השליצל גם, ועם הבגט, אל נורא לי לתת, תוקף. אמרתי לעצמי, אמנם אני לא כזה צדיק, אבל יותר רשע מהבן אדם הזה אני לא. לא יכולתי להתפלל. שאלו אותו כבוד רב, אז למה בסוף הרב כן התפלל? אמר, חשבתי לעצמי, אם אני הייתי בכזאת דרגה שאוכל חזיר ביום כיפור, הייתי בכלל מגיע לבית הכנסת? אם הייתי בדרגה שלו, לא הייתי מגיע לבית הכנסת. אם הייתי בדרגה שלו, יוצא, לא הייתי מגיע. לכן, הוא יותר ממני, אני יכול להתחיל. אמר לו הרב שטיינמן, אם הייתי בדרגה שלך, השם ישמור ויציל, באיסור שאתה חי,
מי בכלל היה בא לרב לשאול שאלות? אני מקנה בך, רק דע לך, שבכל פעם שאתה מחזיק מעמד, ואתה מתגבר על ניסיונות בשמיים, כל פעם, בשיא התאומה, אני לא מדבר עכשיו שאתה חוזר בתשובה לגמרי, בשיא התאומה, פעם אחת אתה מתגבר, דע לך, באותה פעם יש בשמיים ריקודים, מיכאל וגבריאל, סטפס, אפילו סמי ולילי עוברים לריקוד איתי. אמרו לו, רבנו, באמת? אמרו לו, כן. הוא חזר אחרי שבועיים לרב שטיינמן. אמר לו, רבנו, אני לא יכול להגיד לך שהתנתקתי לגמרי, אבל חצי מהעבירות הורדתי. עברו חודשיים, ואמר לו הרב שטיינמן, דע לך, בשמיים הריקודים, הרחבה גדלה. מלא מלאכים שהתביישו בהתחלה, הצטרפו לרחבת הריקודים. אחרי חודשיים הוא בא לרב שטיינמן ואמר לו, כבוד הרב, הריני לפניך, חי וקיים, התנתקתי מהאיסור לגמרי. בעל תשובה אמיתי, הוא גר בבני ברק, אברך, נשוי עם ילדים. אם הייתם יודעות איזה איסור הוא חי, השם ישמור ויציל. מה עשה הרב שטיינמן? העיר לו את הנשמה בחושך, תדע לך, כמו שכתוב אצל שמשון, זוכרני נא וחזקני נא, אך הפעם הזה אומר הברון רטה, גם פעם אחת שיהודי מתחזק, בורא עולם זוכרני נא וחזקני נא ואמצני נא, בורא עולם אוהב אותך. כמו שכתוב, ליבבתי לי אחותי כלה, ליבבתי לי באחת מעינייך, פעם אחת שיהודי שומר על העיניים, פעם אחת שאישה הולכת צנוע ודואגת לשמור על העיניים של הגברים, ליבבתי לי באחת מעינייך, ליבבתי לי, עד אצלי מלובבת, מאוהבת, אצל השם יתברך, למה? כי פעם אחת את מתגברת על ניסיון. בנות, ככה התחלנו לדבר, זה הופסה בפירות. הרבה אנשים מכירים את הכוח של הנשמה, אתה יודעת איזה כוח יש לך? אתה יודע מה זה מסירות נפש, אתה יודע מה אתה עושה על ידי מסירות נפש, וזה נותן כוח. אבל בנות, זה עדיין לא התכלית. זו עדיין לא המלחמה, כמה אפשר למסור נפש? כמה אפשר? אני שמעתי פעם איזו הרצאה, אגיד לכם באמת, הרגשתי אם זה לא טוב. אני הייתי צריך לבוא לדרוש באיזה מקום, גם כנס נשים, הרב שדיבר לפניי, אמר, בנות, אשריכן בנות ישראל, איך אתם מנבלות עצמכם, מזניחות ומפקירות עצמכם ברחוב, את היופי מפקירות, איך אתם הולכות מוזנח ברחוב. זה עשה כאילו ציור, כאילו בקושי מתקלחות, כאילו דורדורן, אתה יודע, זה יצא טובה. אשריכם, עושות נפש! אמנם אתם עכשיו סובלות, חם, פום, פעם. הוא דיבר על השלים, וזה יפה, שאל זה מצוין. הוא עשה את זה בכזה שחור. חם לך, ואת... אין אוויר. ואת חנוכה, ויש לך סמיכה, וקרטון, ופום. הוא עשה... היה בא לי להוריד את הכיפה. זה הדת? ככה מסבירים צניות? מחילה מכבודו, הוא תלמיד חכם, ככה מסבירים צניות? בנות, אי אפשר לחנך ילדים מסירות נפש. ולהגיד להם כל מה שיש מלחמות, והחילונים רוצים לעשות אותנו חילונים, והממשלה רוצה לגייס אותם, בסדר, אפשר להסביר לילדים, אבל... הלו, הלו, מספיק עם הסרטי מתח. ילד לא יכול לחיות במסירות נפש. גם אנחנו לא מסוגלים לחיות במסירות נפש, גם בת סמינר, לא יכולה, תפסירי נפש. היא רוצה ללכת עם בגדים של אופנה. תפסירי נפש. די לך שאת, איי, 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 את מתגברת, תבקשי בקשה. עכשיו שעת רצון בשמיים. אז אלוקים שלי, רציתי שתדע. נו, בוא נגיד בסדר. זה נכון, זה בסדר לא נכון. אני פשוט אומר, ככה לא עובדים עצר רע באופן קבוע. למה? צריכה ישועה? כן. אלו נשואה, רווקה. תתגברי, יהיה לך בעל. באמת מגיע בעל צדיק, עם זקן כזה גדול של השמיטה, משהו מיוחד. נגד קסקסים, מיוחד. עכשיו היא נשואה, אמר, עכשיו תהי צנועה, תקבלי ילד. יו, ריבונו של עולם, הנה נצנועה. זכי אותי בבן, הנה יש לך ילד, ברוך השם, אצל החרדים, מה זה ילד? כל שנה, או בעגלה או בזמן קריב, או שיש עגלה, או בקרוב יש עגלה. יש לי רב בירושלים, יש לו 22 ילדים. קם בבוקר ואומר, רבותיי, מניין ראשון במטבח בשש. מניין שני בחדר של רותי, 7:45 קורבנות. ככה. אבל בנות, ככה, לא עובדים נגד יצרה. כי אין מצווה בתורה למסור נפש. יש מצווה בתורה שהיא תכלית הבריאה, ואצל בנות אנחנו לא קולטים, ובגלל זה כמו משוגעים, רואים אייפון כמו זה, יו, וגם מתגברים, יו, יו, אני מת על האייפון, אבל מה אני אעשה? יש לי מכשיר כשר, שאתה לוחץ 5 יוצא 9, ובחיים אין קליטה, והרמקול פה, לא יודע, שזה משהו ברמקול. אני... אחרי הבר מצווה של הבן שלי, חזרתי הביתה, אמרתי, יש לי שבי, יש
לי מחשבון בקשר, חבל לך על הזמן, אף לך פוני. את תגידי את הצ'קים, אני אספר במחשבון, חבל לך על הזמן. התחלנו לספור, טק, טק. הגעתי ל-10,000 שקל, הוציא לי פתק פה, בצג. מכשיר זה איננו מכיל נתון זה. כאילו, מה יש להברך לעשות עם יותר מ-10,000 שקל? תחזיר את זה לגמ"ח, צדיק. מה אתה עושה? אין יותר במחשבון, אין. לא מכיל, אי אפשר, מה, כמה אתה רוצה חשמל? אז אנחנו מרגישים מסכנים, יואו. יואו, בפרט שכל הדור התפתח. אתה יודע, היום אתה שואל ברחוב, סליחה, איפה זה רחוב בן זכאי? ואז כאלה, מה, אין לך ווייז? לא. נותנים לך הרגשה שאין לך חלק בעולם הבא. מה, אין לך, לא, אין לי. אתה בטוח שאתה חי נורמלי? הכל בסדר? האבחון עבר בשלום? בבית הכל בסדר עם ההורים? אמא לא מרביצה לאבא, הכל בסדר, כן, הכל בסדר, מה? בסך הכל אין לי ווייז. שואל, מה זאת אומרת אין לך ווייז? איך אתה חי? ואז אתה אומר, אני חי עם משהו כזה? ואז אתה מראה לו את זה, מה זה, אוקי טוקי, צדיק. שיש שחוק? מה זה? זה בקטנות הפסיקו כבר להשתמש עם זה. עכשיו, מה יצרנו אווירה כזאת לצעירים? אני אסביר לכם מה, עכשיו אני אסביר לכם את האמת לאמיתה. זכותכם לדעת. מה יצרנו לצעירים? אווירה שמישהו מתגבר, בהתחלה יצרנו אש, גיהנום, כף הקלע, טה-טה-טה. ואז כמה בן אדם יכול כף הקלע? בוא נראה באמת מה הולך שם. אולי בגיהנום יש מסיבות, אחי. ובגן עדן כולם שעממים שם, אתה יודע, זה קורא זוהר, הוא קורא שם תהילים, אמר רבי בון, אמר רבי אבא, עזוב, שחרר אותי. הם לא יודעים שזה הנאה גדולה, גן עדן. ואז עברנו אל מה אשריך, אתה מוסר נפש אשרייך. את יכולה ללכת עם בגדים פחות מכזית. ואת הולכת עם בגדים עלייך וחם, ואת מזיעה, וואי, כל זיעה שלך עולה לשמיים וחונקת את המלאכים, מה? בנות, זה נכון, אבל לא ככה עובדים. למה? אני חייב להביא לכם בסיס לדברים, כן, לא יכול להמציא איזה המצאה. כי יש לנו תכלית הבריאה. תכלית הבריאה בזה העולם היא תכלית אחרת. זה לא מסירות נפש. מסירות נפש זה פרט בעבודת השם. נראות שבדור שלנו צריכים מסירות נפש, באמת. אבל לא על זה בונים חינוך ילדים וחינוך עצמנו. בנות, בוא נתבונן רגע. למה באנו לעולם? אני בטוח שלמדת בסילת ישרים בסמינר, שהאדם בא לעולם, למה? להתענג על השם. אנשים שכחו מזה לגמרי. שאל בעל תשובה, אחי, למה באת לעולם? תיקונים, אחי. תיקונים! תיקונים, אם צריך להבא לך, אתה נוגח בו, נוגח בו, אתה מפיל, אתה מפיל, ככה, תיקונים. צ'ל, איזה אברך, בן תיר, משהו רציני, אחד כזה צול, משטויקק, שמעשר את הבפלות. תגיד לי, למה באנו לעולם? הוא אומר, להחמיר. כמה שיותר להחמיר. בפסח אל תפתח את החלון מהבית. שמה שכן שלך ספרדי, מבשל קטניות חלילה וחלילה. אסור לתדלק בתחנת דלק בשמיטה, שמה מי שהסודני שתדלק לך עובד בבוקר באיזה ירקניה, והוא נגע בתפוח של יותר מחירה, חס ושולם. חומרות, חומרות. חומרות. מצא משתתלי בצד קצירה. חומרה, אבוקדו שאין בו שעטנז, ככה, חומרות! כל חומרות. אקונומיקה בהשגחת הבדת. מי הטמבל שיוכל את זה, תגיד לי? בוא תגיד לי, השגחת הבדת, אקונומיקה, כשר לפסח, מה אני אגיד, חייתי מתוך איזה חמש, זה נראה כמו לחמנייה. יש לזה הסבר, בהזדמנות אחרת אני אגיד לכם למה יש לזה מוצרים. למה את זה השגחות? כשנגיע לפסח אני אספר לכם. אבל מה העניין? הכל בקשרות. פן בהשגחת מכון צומת, טוסטר בהשגחת הרב מחמוד, מסכן הרב מחמוד, מה קשור הטוסטר אליו? עושה טוסטר של הרב מחמוד, עושה צחוק. והכל חומרות, וזה יפה וזה טוב. אבל לא בשביל זה באנו לעולם. כי אם כן, התורה הייתה אומרת רק אסור. למה מותר? למה התורה מתירה הרבה דברים? למה תורמת וחי בהם? אתה צריך להגיד, תמות בהם, שם שמיים. בנות, צ'ל, איזה אחד שהוא יותר קיצוני, למה באנו לעולם? אומר להפגין, לעשות הפגנות, לצאת לכבישים,
והשוטרים מרביצים עליך את הסירחון הזה, את הבואש, והם צועקים, בואש הוא במים, בואש הוא במים. יש להם קו לאלה שעושים את ההפגנות, הם צדיקים, כן? כולם מתכוונים לשם שמיים. יש להם קו שהם מספרים איך מתמודדים עם הסירחון של המשטרה שזורקים עליהם, עם הביוב הזה. יש לזה ריח של בית צ'כי של חולדה. הייתה לי הרצאה בירושלים אחרי ההפגנה, אי אפשר לנשום. בקיצור, ריח היום ונורא. אז הם אומרים בקו שאנחנו לא ניכנע לשוטרים. השוטרים בעצמם נחנקים מזה. אצלנו זה ריח הניחויח. אצלנו זה ריח של קידוש השם. ריח הניחויח. כאילו אומרים החרדים לחילונים, אתם באים עלינו? בואו נראה אתכם נכנסים לאיצקוביץ' באי באב, בתשעת הימים. בואו נראה אתכם. מי גבר להיכנס, לתת גם שאיפה וגם לשאיפה ולהישאר בחיים, בואו נראה. יש באיצקוביץ' מדע צמוד בתשעת הימים. כמה חזנים נפטרו, זה הרבה אוויר. הרבה אוויר וזה נפטר במקום. הקידוש השם. נעקד על המזבח, מחומצת וכולי. שזה באת לעולם להפגין, אולי זה טוב, אני לא יודע, אני לא מבין בזה. אבל לא בשביל זה באנו לעולם. אז מה? מה? אומר הרמח"ל, בנות, שכחנו מזה לגמרי. באנו לעולם לעשות חיים. מה זאת אומרת? בנות, סלחו לי על הסגנון שאני עכשיו רוצה להציג לכם. אגיד לכם את האמת, אני רב צעיר, לא כזה מבין הרבה בדורות שעברו, אני חי את הדור שלנו, זורם, מכיר את העולם, חי, אוכל, ברוך השם טוב, מגדל מרפסות בלי אישורים מהעירייה, כמנהג האברכים, חי את החיים, שמח. אני לא מבין מה זה יצרה של אייפון. שבא לי בחור צעיר, הוא בחורה בסמינר, רב, אני רב, אני חייב את הרב, פייסבוק, פייסבוק, רב, פייסבוק, רב. מכינה מגבותכם, האנשים האלה בעיניי, זה לא חוסר בירת שמיים, זה משהו נפשי. לדעתי יש להם תואר BA, ראשי תיבות בוגרי אברבנאל. ואני אסביר לכם את הדברים. שבחורה אומרת לי, הרב, רבתי עם אמא שלי, למה? על חצאית. למה? כי היא רצתה חצאית, היה בחורה, בדיוק עד הברכיים. ואמא שלה נסעה כמו תקנון בסמינר, 15 סנטימטר או 20. והיא רבה עם אמא שלה, ועם המורה שלה, ועם כל העולם. של כמה סנטימטרים. תגידי, חתיכת בטטה. באמת נראה לך שאם זה עד הברכיים, את מה זה יפה, יש עלייך אור. וואו, וה-15 האלה, יאו, זה לא זה כבר. אם כן, זה משהו נפשי, כדאי לבדוק את זה. גם תוכל לקבל כסף, ביטוח לאומי. אני לא צוחק. אתה רואה בנות סמינר, רבות עם האמא, על מה? על חולצה? על כפתור כאן, כפתור שם נסגרית? לא! והיא לא תהיה בבית שבוע ימים, ותבכה בחובות! ואתה אומר לה, גברת, על חולצה, את רבה עם אמא שלך, כבוד הרב, זה לא החולצה, זה הפרינציפ! יעלק עלייך, פרינציפ. מה תגידו, שאני לא מבין את הדור? אני אתן לכם דוגמאות. דוגמאות. אני נוסע כל ערב למקום אחר. כל ערב. ביום אני משתדלת בכולל, שני סדרים. בלילה אני מסתובב, אין מה לעשות, זה טוב. זיכוי הרבים, אני שמח. שאולי שמע שחס וחלילה, אני לא אוהב את זה. אוהב. אבל בכבישים, כמו שהרבה יודעים, זה עולם בפני עצמו. צפון, דרום, מזרח, מערב. פעם בכביש היה מסוכן לנסוע. לא מדבר על הכבישים, על הנסיעה עצמה, שזה תמיד מסוכן וצריכים לשמור. מדבר על העקיפות. אם היית רוצה לעקוף מישהו פעם, אתה לוקח סיכון. כי לפני כמה שנים היית עוקף בן אדם, אז אם זכית הוא יוצא אליך, הולך לבגז', מוציא ג'ק, ואז אתה זוכר לניתוח קוסמטי לפנים, עם זוויות שלא חלמת עליהן. כיוונים של מחשבה שלא האמנת, שהאף יכול להתקרוב לאוזן, והכל, אתה לא האמנת. לא זכית? זכית בכללות. אז אם זה אחד דתי, הוא מקלל את הכללות של דוסים. אין לך מכילה, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, אני מקפיד עליך, פורץ גדר שכן ונחש, יהי רצון שתשכח ספירת העומר. אבל אם זה אחד בלי תורה, מתחיל ממך, עם זכות אבות הוא הולך. אחרי זה אימא שלך, אחרי זה אימי אימא שלך, אחרי זה אימי, אבא שלך, אני כבר לא מכיר, הגעת עד נוח. לא משנה! ככה זה עובד. היום,
כמעט ואין אותם. יש פקק, כולם מוצאים את האייפון, את הגלקסי. כולם ככה מתחילים לחייך לעצמם. והגברים רעו, אני הראיתי לנהג שלי בדרום, היה פקק, אבא גולש, אמא גולשת ושלושה גלשנים ילדים אחורה. יש שומרים שעד עכשיו הם שם. בנות, זה פרדס חנה. זה גאה. זה בית חולים לחולי נפש. אתה מצפצף לו. אני בדרך כלל, אני תמיד עוקף. כי אנחנו מערים לשיעורים, מותר, כמו אמבולנס. אבל כשאתה עוקף, אתה מקבל קללות. אז אני תמיד אומר לנהגים, אל תעקוף ישר, קח כאילו שמאלה. טורום, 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 טורום. את הניגון של בלס, כן? טורום. ואז, טאפ, ימינה. היום, אתה לא צריך לעשות הרגיל. אתה מצפצף, פיפי, חבוד, חבוד. חבוד, חבוד, לא נגמרה הסדרה, חבוד, חבוד. מנות. היום משיח יגיע, לא יאמינו. לא היה בוואטסאפ. אנשים לא קולטים שהחבר'ה האלה יש להם בעיה בראש. הוא הולך למסעדה, הוא מצלם את השניצל. ככה, והוא מחייך כמו טמבה. קפצתי לצנני. 700 איש רואים שניצל עם חיוך של איזה אדם ככה. מודדים נעל הילד, 700 תמונות בכל המשפחה, לראות את הבוען של הילד עם האקזמה. זה חולה נפש. בנות, מה זה יצרה? זה כמו שאחד יגיד לי, הרב, מה זה בא לי להיות משוגע בית משוגעים? אתה יודע, עם הפיג'אמה ועדיין זה ככה... זה כיף, הרב, אתה מסומם כזה, זה תענוג. ככה זה נראה לי. ככה שבן אומר לי, הרב, אני חייב אייפון, אני לא יכול בלי... ובאת אומר לי, גם לא יכול... זה לא בעיה של יראת שמיים, זה משהו נפשי. זה הרבה יותר עמוק. כנ"ל לגבי הצניעות. בנות, סתם... כל מי שמתעסק באינטרנט, לא מדבר על הגברים, שהגברים, כל מי שיש לו אינטרנט, בנות, אני נמצא בוועדה של הרבנים של התקשורת, עליי לא יעבדו. יש סקרים, כל גבר שיש לו אינטרנט בארץ ישראל, צופה כל שבוע בכמה סרטים של זימה וניוף. הוא יכול להיות רב, הוא יכול להיות שוחט, הוא יכול להיות מלאך המוות. כל גבר שיש לו את זה, הוא נמצא בסרטי תועבה. בנות, זה סקרים. יש קומה כשרה. אישה. זה יותר גרוע מהגברים. למה? כי גבר זה לא רגש. גבר זה יצר נטו. למה גבר שהתחתן עם אישה ובגד, חס וחלילה, הוא עדיין מותר לחיות עם אשתו? כי התורה יודעת שהוא טמבל. הוא לא באמת התחבר לאי. זה פשוט, אין לו הרבה שכל. זה נטו יצרה. אישה שנאסרה על בעלה, היא אסורה על בעלה. למה? כי אישה זה רגש. נשים באינטרנט, בפייסבוק, זה יותר קשה מגברים. יש לי חבר שאשתו הייתה מכורה לזה, כל מי שיש לה את זה מכורה לזה. תראו כל מה כאן. תעשי שבוע בלי זה, תראי כמה את מבשלת, כמה את מנקה, כמה זה. תראי אז, אז תביני כמה היא מכורה. הוא לקח לאשתו ביום שישי, הוא לא היה מסוגל. ערב שבת, שעתיים לפני שבת, הבית לא מוכן. הוא הכביל לה את הפלאפון והלך לבית הכנסת. הוא חזר הביתה, בנות, היא קראת הוילונות של הבית. איפה המכשיר שלי? כל הבית הפוך, אין שבת, אין כלום. אני מכיר בחור ישיבה שהגיע לרמה שהוא גולש 18 שעות ביום. הוא שם טיטולים, בנות, בן 17 וחצי, שלא יפריע לו לגלוש. זה בחור ישיבה שכל הרבנים שדברו, זה יהיה ראש ישיבה. בינתיים נהיה ראש שיבת פמפרס. אי אפשר להתנתק מזה. צריך שיהיה הרבה הרבה זכות אבות, הרבה תפילות של אמא ושל אבא, וגם זה עוד סוגיה. לדעת איך מתמודדים עם ילד שהגיע לכזה מצב או ילדה שהגיע לכזה מצב. אני רוצה אבל ללמוד את הסוגיה, סוף סוף מה קרה? תראו את המחלה של המכשירים המוגנים, בנות. מי שיש לה מכשיר מוגן זה גם גיהנום. מכשיר פרוץ זה גיהנום דאורייתא.
מוגן זה גיהנום דרבנן. שורפים אותך בפלטה, בשעון שבת, בגרמה, בכלי שני. ומי שיש לה מוגן או לבעלה מוגן, תדע לה, זה בדיחה לא מצחיקה. למה? כי כל בן אדם שקצת יש לו ידע, טיפה, מה זה פלאפון רגיל? הוא פותח את זה תוך פחות ב-24 שעות. ליד בלוטוס, ליד מחשב זה נפתח. אין כדבר כזה מוגן, צחוק ילדים! אנחנו באנו לאחד הרבנים שנתן תעודה על המוגן. אחד מהוועדה. אחד יהודי יקר מאשדוד, נראה לו תמונה שמעבירים בוואטסאפ. וואטסאפ, מי יכול להכשיר וואטסאפ? שמעבירים תמונה. הוא אומר לרב, רבנו, תראה. הוא אמר, שימי רחם, שיק זה. יראו לו בחורה שמשמור. היא מכשיר שרוטפת, אמרו לו כבוד רב. זה בחורה מהוועדה, זה מהבית דין שלכם. זה אחת בחורה של הבדץ. מי יכול להכשיר את הרף? זה כמו הצחוק ילדים שיש הכשיר על הפאות, שאין עבודה זרה. זה כמו שאני אגיד לך, שאיסור בשר וחלב אין בזה חזיר. וההשגחה זה רק על החזיר, שאין חזיר, אבל איסור בשר וחלב יש. ומלבד זה, גם עבודה זרה בימינו יש 97% מהפאות של ימינו יש בעבודה זרה. בדוק העיניים, תבדקו את זה. גם סינתטי. יש בזה תוספת שיער, אם סינתטי 100%, אז אני אקים בעבודה זרה. ואז צריכים לבדוק את הצדיות שלה, ופאה הצנועה צריכה להיות מפוחה, כמו קובנה. שזה מצווה לשים כזאת פאה. יוצא אחרי שכתחתן. אתה רואה אותה, אתה שומר על העיניים מהפחד שמה תראה אותה. זה הפאה שמותרת. סחבות, זה אפילו במוזיאון של נפוליאון. בנות, תראו מה קרה לנו, אתם יודעים מה קרה לנו? איבדנו דעת. יראת שמיים, לא יראת שמיים, זה לשון הרע, לשון הרע, יש לך יראת שמיים, אתה שומר, אין לך יראת שמיים, לא. שמירת העיניים ברחוב, אתה שומר, יש לך יראת שמיים, לא, לא. זה הטכנולוגיה, והעניין הזה של הוואו, הריצה אחרי האופנה, והמודה, ואני חייב את החולצה הזאת, ואת המגף הזה. יש בגדים היום שיוצאים במודה כאלה מצחיקים, שאפילו בצחוק, ליצן חסר לא ישם אותם. קחו את המשקפיים של האטלף. היא באה עם חברת טייס על האף. כמו הקדימה של האוטובוס. גברת, מה זה? פרסומת לתחתית של ערק? מה זה? לא, זה יפה. למה זה יפה? החילונים עשו את זה. גם אנחנו, כמו כלבלבים אחרי החילונים. ונהנים ורצים. ומי שלא כבר נהיה אשרה, ואשריך ישראל, אשרייך. מה, אשריך שאתה לא מפגר? מה? מה, אשריך שאיך סעיף נפשי? אשריך? שאתה לא בברבנל, מככב? מה? בנות, שימו לב טוב. אני חייב לספר לכם עוד סיטואציה. בטוח שכולכן הייתם נהנות ללכת לרופא בתור בנות בסמינר או בבית יעקב או לא משנה באיזה בית. בית עשיו. מי שבעל התשובה. ומגיע לרופא, למה? או לרופאה, למה? כי לא רוצים להגיע לבית ספר. אני זוכר בתור ילד, זה הייתה חוויה. מדי פעם זה החופש בבית. שחק ואתה חולה. אז היה כיף לבוא לרופא. למה? היה יחס, היה תשומת לב. נהייתה לי רופאה רוסייה, 4/10. כמו תיבה של חזן היא הייתה הולכת. כמו ניידת צדקה של חסדי נעמי. ענקית. גלגול של 5 בוחרים. הייתי בא בתור ילד, הייתה דופק לי לחזה. תנשום! עכשיו אתה מנסה לנשום פרקטית, אתה לא בשיח. והיא צאת, תנשום כבר! נחנק, תנשום. בודקת גב, בטן, טאק, פתאום הוא לוקח את המקל של המגנו, פותחת לך את הלשון, זה הרופאות של פעם. מגיע לך עד הלבלב, עד הקורקבן, מוציאה לך שם. זה היה פעם, היום? שימו לב רופאים של היום. דוקטור, כן, מה שמך? צפניה נפתלייב. זה רושם, צפניה נפתלייב. כן, מה יש לך? לא מרגיש טוב. לא מרגיש טוב. מה קרה? אני סובל בהתקף לב. התקף לב. דוקטור, נראה לי שעכשיו יש לי התקף לב. נראה לו שיש לו עכשיו התקף לב. דוקטור, נראה לי שאני עומד להיפטר. נראה לו שכעת הוא עומד להיפטר. דוקטור, אני מת. כנראה שהוא מת, מי שרוצה משניות, WW משנה, באתר שלנו, אתר המשניות. אמת או לא? אמת או לא? אמת. יש רופא היום בודק? רק עם בן אדם באמת, 2 דקות לפני קריסה. וגם תרופות, לפני לבית מרקחת, סגור, תראה באתר. מה עם התרופה? גם, קח מהאתר.
באתר של הקמול. כך, אתר של אנטיביוטיקה, כך. איך זה עובד היום? לא נדחף סבא גמות סיפור. בתור ילד, זו הייתה חוויה לנסוע ברכבת, אמת? לא יודע מי פה נסע ברכבת בתור ילדה. אני, ההורים שלי מאוד אהבו לטייל בארץ. כשהתחתנתי עברו לחוץ לארץ. כשהייתי ילד, הייתי מסתובב הרבה בארץ. ילד של טיולים, משפחה שלי מאוד אוהבים טיולים. אני זוכר את עצמי ברכבת, פעם בחודש לפחות, לצפון. ואני זוכר כמה חברים הייתי מוצא ברכבת. איזה חיים יפים היה ברכבת! צ'וק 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 צ'וק. מלא אנשים, מדברים, טק טק. לפני כמה חודשים הייתה לי הרצאה בנהריה. סמינר של בנות. קמפ, בלילה. טוב. וזה אחת המנהלות שמה, משהו דוסית כרה עם זקן, חבל על הזמן. כאילו היא רצינית, כאילו חזקה. והיא מפחידה, מה כי מפחיד, כבר אלה שכותות אותך, כאילו. אתה דבר בטלפון, מילה ב-15 שניות. כן. כן, שאני שואל, מדבר גלאזר, כן, מתי להגיע? שקט. כמו שסיכמנו. עוד חבר זה של הפסקה. אז מגיעים, כן? ככה. אתה מרגיש חוסר ביטחון לידה. והייתה תקלה שכמה חודשים לפני ההרצאה הזאת נתקעתי בזה מקום ולא הגעתי לסמינר בבוקר. באלול. שהזמין אותי אחרי זה לקמפ אחר כך, היא אמרה לי, תיזהר מושון שלא תעבוד עליי, תיזהר. ופחדתי ממנה. קיצור. אני בא לצאת לנהריה, מתקשר לנהגים, יש לי כמה נהגים שיוברים, אני מחליף ביניהם, שלא יקרסו. וזה נהגים אברכים רובם, כן, אין להם רכבים יודע מה, גרוטאות, אתה יודע, רכב של אברכים, אתם יודעים, יש פיאט, יש BMW, יש זה, ויש רכב של חברת אברכים, אין איזה שם לרכב, זה אברך, זה החברה. בדרך כלל ברכב של אברך אין מד של דלק. בשביל מה? הרי הכל באמונה נוסע, הכל בניסים. ויש בזה גם הלכות, הרי שהיה נוסע, והתחיל הרכב לקרטע. אם ידוע לו שיש מנוע, יחשוש אולי אין דלק. כותב הרמה, במדינותינו לא נגעו לחוש לזה בכלל. יש שם שוט ברסלב, סע אחי, הכל בלבולים אחי, סע, סע. רכב של אברכים. שם בבקבוקים של ספרינג שהפסיקו כבר לייצר, וסופר דרינק, קרים סופר דרינק, זוכרים את זה? עם טעם מנגו, שאתה טועם את הכל חוץ ממנגו. יש שם את הכחול בטעם הזה של החלונות. בקיצור, רכב של אברכים, נוסע בניסים. מי שרוצה מוזמנת לראות עם איזה רכב הגעתי עכשיו. כל בוקר אני בא לכולל, רואה צי של גרוטאות ורכבים של אברכים, נוסע בניסים. אחד אברכים אצלנו מסכן, המנוע התחיל לנזול. בא אחד אברכים, אמר לו, שמע, אל תלך למוסך, זה 1,000 שקל, יש לי פתרון. אמר לו, מה? אמר, פפריקה, תביא פפריקה. מביא שקית פפריקה, שמו שתי פפריקה במנוע, עד עכשיו נוסע, שנתיים כבר. נוסע על פפריקה. השגחה פרטית. שימו לב. בקיצור, אני מתקשר לנהג, אומר לי, הרב, הלך המנוע. אמרתי לו, היה מנוע? אומר לי, כן, כבוד הרב, היה, הלך. אמרתי, שמע, מה עושים? אומר רבנו, לא זז הרכב בכלל, לא שאפשר לנסוע בניסים, נתקענו. אין רכב. טוב, מה עושים? התקשרתי לכל הנהגים, אף אחד לא יכול. התקשרתי לרבנית, בפחד וסילודים. אמרתי לה, הנה אני, אני ממס. הבוקר אני שואל בפתח, כמו מוסף של ראש שנה, מהפחד, כמו שהחזן מבקש להתפלל. אנא סליחה ורחמים, לי תשלח, זה לך לנו. אפשר לאחר איזה שעה וחצי? אמרתי, לא, בשום פנים. הבנות ממתינות, זו חוצפה שאין כדוגמתה, בפעם השנייה, אמרתי הרבנית, אני כבר ילד גדול, אמא, תפסיקי לצעוק עליי. כבר גדלתי. ידעתי מה שלא כדאי להתעסק איתה. א', היא משלמת, בסדר. ב', מה דעתכם על א', ג', אחרי א' וב', משתלם להגיע. בקיצור, אמרתי לאחד התלמידים שלי מהישיבה, בוא, חוויה עם הרב שלך, בוא ניסע ביחד ברכבת. נסגור, סגור מעגל. נוסטלגיה, לעזור לרכבת שהייתי ילד, ועכשיו הולכים לסקות הרבים. בנות, נראה לרכבת עם הבחורצ'יק. אותם אנשים, כוונה מלא אנשים, קבוצץ. אבל שקט של בית גברות, ריח של גופות. פתאום עלה לי בראש הקברן שצועק, הקוויה בן מלא לאלוהימר, הסתכל בשלושה דברים. כבר אז בא לך למות, מכירים את הדיכאון בהלוויות? מהקול שלו בא לך למות.
או אצל אשכנזים, אל מלא רחמים. אתה יודע, המלאכים יהודים לוקחים את הנשמה, ומעלות. פחד. היי, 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 היי. דונות, אני עובר ברכבת, מחפש מקום גופות, אלה שערנים ככה. יש כאלה בחבות, תראה, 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 תראה. can't believe ואלה שעייפים אתה יודע כבר אחרי שהשלוש שעות גלישה ואז הם נרדמים על אייפון עשו אפליקציה של גרית בנות אני עובר ולא מאמין ריח של מתים רכבת מוות ואז הזכרתי, אני קראתי הרבה הרבה ספרים על השואה. בתשעה באב, אני גם משתדל לקרוא ספרים על השואה, ובעזרת השם בלי נדר, אני מקווה גם ללכת פעם אחת למחנות ההשמדה בפולין, יש מצווה פעם בחיים להיות שם, להצטער בצער של אחינו בית ישראל. באחד הספרים שקראתי, שהיטלר ימח שמו וזכרו, הוא ראה שקלטה אליו הרעה, הוא התחיל לעשות צעדות מוות. צעדות מוות פירושו, הולכים, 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 בלי יד, עד שמתים. נוסעים ברכבת, נוסעים, נוסעים. הרבי מצאנז שהיה בשואה סיפר שזו רכבת בלי גג, מהקור של אירופה והנסיעה מתים מהמקור שלא אכלו כמה ימים. ומתי הנסיעה מסתיימת? שכולם מתים. רכבות מוות. הם נסעו שם ברכבת. ובאחת הרכבות באירופה עמד אחד היהודים החסידים וצעק טאי רידן, טאי רידן, יהודים יקרים! אנחנו לא לבד, כמו שהרבי מצאנז הגיע לשעה, הוא נעמד על כיסא ואמר, יהודים יקרים, אנחנו באנו עכשיו, אבל הקדוש ברוך הוא בא לפני, וגם התלמיד של החופץ חיים, רבי יוחנן וסרמן, דקות לפני שנכנס לתאי הגזים, הוא אמר, עם ישראל חי וקיים, והתקיים בנו כי אתה אדוני באש יצאת, ובאש אתה עתיד לבנותה, אנוכי יש לך, נאום השם, חומת אש סביב, ולכבוד יהיה בתוכך. בקיצור, היה שם אחד החסידים, שאמר להם, רבותיי, אתם תראו שהכל יצא לטובה. והמשיח יגיע, וברור לה מקום נקמת דם עבדיו השפוך, והתחיל לנגן ניגון שכולנו מכירים. אני מבאמין, ריבי נאי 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 ברכבת גופות לידו, והוא מנגן, בהתחלה אף אחד לא יצטרף. שראו שזה הגיע בירת שמיים מכל הלב, אוי בבידיאס, המשיח, אוי אני מאמין. רכבת שלמה, כולם, מאות נפטרים ומאות חיים, אבל שרים. אמרתי לעצמי, זאת הייתה רכבת מוות, אבל בפנים היו אנשים חיים. היום יש רכבת חיים, הולכים לכאן, הולכים לכאן, אבל אנשים כולם מתים. מתים האנשים, אין לכם מי לדבר. אני רואה בהרצאות, אצל החבר'ה הצעירים החילונים, או בישיבות של המודרניים שרוצים לחזק אותם, הם לא איתך. לכן גם לאחרונה הכנסנו קצת הומור בהרצאות. למה? צריך לפקס את האנשים היום. בן אדם היום רואה באינטרנט את הדברים הכי מעניינים בעולם. למה שרב בדיוק או רבני תעניין אותו? אתה יכול להסביר לי למה? לכן צריך קצת בדיחות, להוציא לו איזה שפן מהכובע, לעשות משהו, איזה יונה מהגרביים, חייב. הם לא פה. הבן אדם לא כאן. איזה זוג במשרד. אומר כבוד הרב, בעלי בחור לאינטרנט. אומר כבוד הרב, היא מדמיינת. אומר כבוד הרב, סליחה שיש שואלת כבודו. כמה זמן כבודו נכנס לשירותים? בעש לי, היא אחת כזאת, לא מפריע, היא עם שפם. אומרת, לא משנה. היא אומרת, בעלי שעה ו-40 בשירותים. עם האייפון שלו. ארבע מסיעות של תנובה אפשר לפרק בזמן הזה. אומרת, מה יש לך קלקול קיבה? מה? מה אכלת? שן של שואל? זנב של פיל? מה אכלת? מה אכלת? אומר רבנו, היא מדמיינת. ואז אני אמרתי לעצמי, אין בעיה. טוב, בוא נבדוק מי מדמיין. אתה עושה עכשיו שבוע, נותן אשתך את האייפון שלך, עובר למכשיר רגיל, פתאום תחיל לראות.
כי עשו סקר, אדם מוכן לתרום את הלבלב שלו, ולא לתרום את האייפון. סקר, כך, קיליה לכבוד שבת, כך. כך קיליה מתנה, אל תיגע לי באייפון. בנות, אם היה הזדמנות, הייתי מספר לכם מה זה פיגי, מה זה פיגי הטכנולוגיה? מה זה אנשים שמתקלחים פעם בשבוע? להתקלח כבר זה נהיה קשה, למה? זה מפריע בגלישות. פעם בשבוע, לפני שבת, לפני הסיוט, ש-24 שעות, בלי אייפון, בלי מכשיר טרף, בלי אינטרנט. היום ונורא. סיפר לי אחד מחור, אמר, לא היה מאושר ממני יותר בעולם שהמציאו את האייפון נגד מים. אומר, ועכשיו האמבטיה נהייתה כמה שעות. הוא לא היה מתקלח כל השבוע, רק ביום שישי. אומר, עכשיו האמבטיה נהייתה כמה שעות. בנות, וזה כולם ככה. אל תשאלו בן אדם כמה אתה גולש ביום, כי הוא עובד ויש לו שאר דברים. תשאל אותו, אם היה לך אפשרות, כמה היית גולש ביום? ואז הוא יגיד לך כל היום, אם הוא אמיתי. הרב אוזנר כתב בצוואה שלו, איך אישה שמה את הראש שלה לקרית שיודעת שלבעלה יש כזה מכשיר דמה והוא רואה ביום אלפים של נשים. את אחת מאלף גברת. בעלך עבר את שלמה המלך. מזכה הרבים. גמח וסניפים בכל הארץ. כמה תמונות קופצות שם. תסתכלי את התפילה שלו איך היא נראית. תראי את לימוד תורה שלו איך הוא נראה. מה תעשי? לא יעזור לך גם להתווכח איתו. רק תפילות. לא יעזור להתווכח איתם. לא יעזור! רק תפילות! ומי שיודעת שיש לה כוח, אז כן לעזור. היא יודעת שהיא יכולה להתגבר, כן. ואם הילדים נופלים מזה, להילחם. מי אתה שתחתית הילדים? אל תשלח את חייל הנער, מה יעשה הנער ולא יחטא? הילדים פי אלף מאיתנו. כל מה שאנחנו מבוגרים רושים, הילדים 15 מלאכים קדימה. אתם יודעים כמה ילדים בישיבות ובסמינרים מחזיקים מכשירים כאלה שאף אחד לא יודע? הייתי בישיבה אחת הטובות. בהתחלה לא רצו להביא אותי. למה? כי יודעים שאני מדבר על זה, אז כאילו אם אני אגיע לישיבה שלהם, יגידו, בטח הוא דיבר על זה. ועשינו בישיבה אין את זה. אבל הראש שיבה אמר, שבא, תגידו לרב גלזר שיבוא זה לפני מתן תורה, שידבר על מתן תורה. ואז הוא בא אליי, אמר לי, כבוד רב, בוא נעשה את זה בחדר אוכל, לא בישיבה. חדר אוכל, שאם יהיה אווירה טובה, תתקוף אותם גם קצת. בנות, הייתי בחדר אוכל בלילה, 3 שעות דיברתי איתם. אחרי 3 שעות, 17 בחורים הוציאו מכשירים מתחת לאדמה, בגינה של הישיבה, מוציא לי, זה מאחורי האילן, ושברנו שם 17 מכשירים. בישיבה טובה, לא נזכיר את שמה. סמינרים הכי טובים שיש. בנות בפייסבוק, אתם יודעות מה זה פייסבוק? שלא תדעו מצרות. יש לה למעלה מ-2,000 חברים בפייסבוק, בחורה בסמינר. והכל. והכל בתמימות. והכל בתמימות. יש לי חבר שהוא מזכה רבי מגבעתיים, יש לו בית ספר לקירוב. כתבתי את זה באחד העלונים, את הסיפור הזה בקצרה. הוא מספר ליהודי הזה, בית ספר לקירוב. הוא רוצה למשוך אליו את הציבור החילוני גם, אז אחרי הוא הביא את אחת הגננות הטובות ביותר אצל החילונים. שאז כולם ירצו להביא את הילדים אליה, משלם כסף טוב, ומגיעים חילונים, וכך הוא מחזיר אותם בתשובה. הוא מספר שם אחד, הוא מגיע לתלמוד תורה, הוא מדבר עם הגננת, החילונית, החילונית. אז היא אומרת לו, כן, שלח לי בפייסבוק, וואטסאפ. הוא אומר לה, לא, מה פתאום, אני אין לי. אז הוא התחיל לעצמו, אנחנו חרדים? אין לנו את זה החרדים. אנחנו אין לנו וואטסאפ ולא פייסבוק, אנחנו מעדיפים חיים יפים, אנחנו מעדיפים חיים עם אישה ועם ילדים וליהנות מהחיים וכולי, אין לנו את השטויות האלה. אומר לי גלזר, זה לא רמזים שאני צריך לסיים, כן? גלזר, כבר אני מסיים לדבר. לא יותר ב-50 דקות. צריך להגיד, כבר. אומר לי גלזר, גלזר, אני מדבר איתם ומספר לה שהחרדים אין להם וואטסאפ ואין להם פייסבוק ואין להם אינטרנט ואני רואה שהיא צורקת עליי. סליחה? למה את צורקת עליי? מה את מלגלגת? היא אומרת לו, אין לחרדים פייסבוק? זרוק שם. זרוק שם. הוא נתן שם את השם של אשתו. אשתו צדקת, הם גרים בבני ברק. הוא מזכה את הרבים בגבעתיים. הם גרים בבני ברק. היא אמרה לה, אני פותחת לאשתך עכשיו בקבוצה בפייסבוק. בלי תמונה. אם זו תמונה, אין דרך חזור. בלי תמונה. עכשיו, השעה 4 אחר צהריים, יום ראשון. תבוא מחר 4 אחר צהריים, תראה כמה חברים יש לך בפייסבוק. בנות, זה עדות של יהודי שמזכה את הרבים בגבעתיים.
כתוב שם שהיא נשואה עם ילדים, נשואה לאברך, שמזכה הרבים. למחרת, בשעה 4:05 אחר הצהריים, היא מראה לו בחורצ'י כזה, שיש לאשתו בפייסבוק, אפילו לא יודעים מי, רק לפי הפרטים, 183 הצעת חברות. ואין חילונים שם. רובם חרדים והשאר ערבים. עם תמונות פרופיל ששולחים לה, הבנתי שאת אשת איש, גם אני נשוי, היא מקבעת, תמונה היא מקבעת. אם קשה לך בחיי נשואים, יש שם מה לדבר. דברים עזויים. בנות, אני מגיע מבית חילוני. אני זוכר שאחותי, במסיבת סיום של כיתה י' ב', זוכר בתור ילד, הם אחרי המסיבה הלכו הבנות לים. כל הלילה, עם גיטרה וזה. ואמא שלי מרוקאית, חיכתה בבית עם החגורה של אבא שלי. אני לא אשכח איזה לילה זה היה. מזל שאבא שלי היה, בזכות זה יש לי אחות. ויותר רגוע. ואמא שלי חילוניה גמורה. אני לא אשכח את המוסר. כלום מתביישת, בת ישראל, כאילו רבנית קליאבסקי, דברת. עם הפן. היום איבדנו את זה. היום יש בנות סמינר שהם ישמעו בפייסבוק. ואף אחד לא יודע, אתם יודעים מה זה פייסבוק? הייתה אצלי אחד במשרד עם דודה שלה ובעלה, ובעל של הדודה. היא מספרת לי, אמרתי, איפה את אוחזת? היא אומרת, כבוד הרב, עמוק בפייסבוק. עכשיו, דברת, כן, אני צריכה להתחזק וזה, איפה את אוחזת? אז הדודה התחילה לפקוט. אומרת, כבוד הרב, היא כל יום חוזרת ב-2-3 בלילה, נפגשתי עם מישהו אחר בפייסבוק. והשם ישמור! ואתה מדבר, כן, אני צריכה להתחזק. הלו, פתחו את העיניים. מי השם? ההורים? או החברים? בוודאי שגם היא. זה כבר לא קשור לדת. זה צלם אדם. לאן הגענו? הדת בשורש. בנות, ואני אסיים בזה, שהתחלתי, שבגלל שהכנסנו בראש של כל החינוך של הילדים, שהם החילונים ואלה שיש להם את זה נהנים, ואנחנו סובלים אבל מוסרים נפש, הרבה בגלל זה הגיע. אנחנו הנהנים אמיתיים. אני אוכיח לכם את זה עכשיו בקצרה, וזה אני אסיים. אני עכשיו הולך ברחוב, רואה מנגו. ומה זה בא לי מנגו? חבל על הזמן. ולא אכלתי בחיים מנגו, דוגמה. ואני רוצה לאכול את המנגו, ואז משהו אומר לי בלב, תשמע, אולי תתגבר על המנגו, לכבוד השם יתברך. מה אתם אומרים, דונות? לאכול את המנגו או לא לאכול את המנגו? לאכול. כתוב בגמרא בירושלמי מסכת קידושין. אם אני לא אוכל את המנגו, בשמיים ידונו אותי. למה לא אכלת? הבינו את זה בשבילך. עתיד אדם ליתן את הדין על מה שראו עיניו ולא נהנה. תוכל? מה, לא רוצה לאכול, רוצה להסתגף. לא, אין להסתגף. באנו לעולם ליהנות, תהנה. בן אדם עלה לשמיים, יש לו כמה מלאכים בצורת מנגו, קוראים לו, למה לא אכלת אותי? למה לא אכלת את הזבל? למה לא אכלת בתי? עד שגדלתי כמה גשם, למה לא אכלת אותי? כי בורא עולם רוצה שנהנה בעולם. בחורי ישיבה מתקשרים אליי, הרב, זה מתאים שבחור ישיבה יאכל מגנום? בטח. בשביל מי זה אם לא בשבילך? בשביל מי זה? גם אני אוכל בין ההצעות מגנום, כסד עוד חופשי? הלו, באנו לעולם ליהנות. בעולם הביא את הדברים האלה בשבילנו, היה אחד האדמורים עשיר כל היום באיזה 100 שקל בצד. קודם על הגבאי, אם יש איזה משהו טעים שיצא חדש, תקנה לי. שלא ידעו נדים בשמיים. באנו לעולם ליהנות, בורא עולם שלח את זה לנו. עכשיו אל תכנסי שבריא או לא בריא, זה עוד עניין. בנות, אז בוא נחשוב ביחד. אני עכשיו הולך ברחוב, שומר על העיניים. חבר שלי יוצא רחוב, גלגול של וישר. מזרח, מזרח, מה ערב למה לא, למה טוב. יש כאלה דתיים, לא נעים להם להסתכל, אז הוא נהיה משגיח. התביישי לך, הקליפה, איך את הולכת, איך את הולכת, פי, שיק זה. חבל הזמן, ווי, חשב. שמי יותר נהנה בעולם הזה? עזבו את העולם הבא עכשיו. אני יותר נהנה, הוא יותר נהנה. אני שומר על העיניים. מה תגידו, כן, אתה נהנה יותר כי אתה מסתכל רק על אשתך וצריך שלום בית. לא, אל תיכנסו בזה. דומה, נהיה לי אישה, רווק. מי יותר נהנה? הוא יותר נהנה, נכון? בעולם הזה, כי הוא רואה ומסתכל, ואני לא. טעות, אני יותר נהנה. מי אמר? מי אמר? כי הרי באנו לעולם ליהנות. אז אם להסתכל על נשים, זו הייתה נאה. לא רק שזה היה מותר לי, הייתי חייב להסתכל. היה כתוב בשולחן ערוך, חייב אדם לגלוש באינטרנט 100 גלישות כל יום. לא גלש בשחרית, יגלוש פעמיים 200 במלחה, אם זה משוגג. ואם הקודש בור הוא אסר לנו את זה להסתכל, אז לא הכוונה שזה אסור, אלא זה לא הנאה. והנאה זה להתגבר, זו הנאה. לא הנאה בעולם הבא, הנאה להיות מלך, זה הנאה יותר גדולה מאשר להסתכל כמו איזה כלבלב.
קנה לגבי המכשירים. מי יותר נהנה? אדם שיש לו מכשיר כשר, אדם שיש לו את הזבל הזה ביד, את השטן הזה בידיים. זה אין לו חיים. לנו יש, אנחנו שולטים, כשר כן, תודה, ביי, תראות, וגם את זה אתה צריך להבין בקודים. צריך לתשבץ, להבין מה הוא אומר. לנו יש יותר הנאה, מי אמר? כי באנו לעולם ליהנות. ואם אייפון זו הייתה הנאה, אז הרבנים היו פוסקים שחובה לקנות אייפון. ומי שלא יקנה אייפון ולא ישתדרג, אז הוא לא מחמיר. הלכתחילה, המאדרין זה דור שמיני. למאדרין מן המאדרין, דור תשיעי. למקובלים, דור עשירי. אפליקציה של זוהר. אם הקדוש ברוך הוא אסר לנו את זה, זאת אומרת, לא שזה אסור, אלא זה לא מענה. המענה זה להתגבר. וגם בצניעות. אחת הלכת עם פאה. ונשואה. וזה לא פאה, כמו שאמרתי, שאלה שהתירו את הפאה הנפוחה. לא, היא הולכת עם פאה, עם פס. בנות, בואו נדבר פרקטית. אתם יודעים שהן תלמידות בזות למורות שלהן? את תלמדי אותי צניעות? את! את תלמדי אותי צניעות? וזה לא צריך להיות ככה, כן? כי גם למורה יש יצרה. כל הגדול מחברו יצר גדול ממנו. את אומרת שאת חרדית, אני, יש אחד המורות אצלנו בבני ברק, בת 42, עברה לכיסוי ראש לפני כמה שבועות, מה קרה? הבנות שאלו אותה על העבודה הזרה של בפאות. היא אומרת, התחלתי למצוא את עצמי מתרצת תירוצים שאפילו התלמידות לא מתרצות ככה שהן מאחרות לבית ספר, שסבתא שלי נפטרה וזה כבר הסבתא החמישית שהיא מגיעה השנה. אחת המורות גם סיברה לי, לא יודע אם היא עברה לגיסור או לא, היא רק שלחה בפקס, שאחת התלמידות הגיעה עם קרים כזה קרי, קצוץ. והמורה אמרה לה, לא תלמידות, בלי פעמים, קרי שלה. המורה אמרה לה, תעשי את השיער מהר. היא אומרת לה, המורה, גם לך יש ככה. היא אומרת, אני נשואה. אז היא אומרת לה, המורה, נראה לי שנשואה צריכה לשמור יותר, לא? ואז היא אמרה לה, אל תחלקי! היא אומרת, והגעתי הביתה, הרגשתי מאוד טיפשית, אמרתי, אני מצדיק אותך. אני מודה שאת טיפשה. גם בלי הרגשה אני אומר לך שאת פגרת. זה ברור, מה, כאילו, מה, אישה נשואה מותר לה קרף? מה, בואו נצמד, מה? מותר ש... זה, מה ההבדל? לא, ככה זה. האנוגיה, השקופה, המשקפת, הצנצנת. הנעלי בית. קיצור, יצר רע. נשואה עם חמישה ילדים. איפור, פאק, פאק. פאק, מקאפ, עושה חיוך יורד שלג. מה זה יראת שמיים? זה משהו נפשי. בחורה נשואה עם בעל וילדים ובני תורה, זה משהו, יש לה בעיה בראש. אז מי יותר נהנית בחיים? מי יותר בריאה בנפשה? הולכת צנוע, גם יפה, מכובד, הכל בסדר. לא צריכים להיות שק ואפר, וגם כשעושים שאל, אפשר לעשות את זה יפה. הולכת, מלכה הולכת. היא מרגישה עם זה הכי טוב שבעולם. וככה אני אומר לאנשים שאומרים לי, הרב, אני אשים שלו, לא, את אוהבת את זה? כן, תשימי. לא, הרב, אני אעשה מסירות, אל תעשי, אל תעשי טובות להשם. כי אם זה בא ממקום של מסירות נפש, זה לא אמיתי. זה לא את. כמובן, שאם תעשי זה, יש לך שכר, אבל לא מזה גודלים, תרגישי מסכנה, וכל אחד שירה תרגישי נפש הפוך. תהי מלכה, שימי, ותרגישי, אני עכשיו יושבת ראשונה במלכות. ואני יותר נהנית, האישה יותר צנועה, יותר נהנית מה לא צנועה, למה? כי אם, אני חוזר על הנושא, כי אם ללכת לא צנועה, זה היה מענה, לא רק שזה היה מותר, זה היה חובה. והמצווה ללבוש בגדים לא צנועים. והיה לזה שכר, ומי שהייתה שמה ארוך, היו טובים אותה על זה בשמיים. למה? את צריכה ליהנות, למה את לא נהנית? ככה צריכים להבין, זה היה יסוד בנות. אם נחיה ככה בהבנה ובתובנה הפשוטה הזאת, שבאנו לעולם ליהנות, וזו הנאה אמיתית להתחבר למלך. תראו איך העולם נראה. בית משוגעים מהלך. ואנחנו הנורמלים ששורדים בבית משוגעים הזה. בואו ניקח את הכוח הזה בסייעתא דשמיא בנות. כל אחת תתחזקנה בכל מה שהיא יכולה. אז כן, להתקדש ולהתאר ולהנחיל אוהבה יש. והגמרא אומרת שנכנס אדר מרבים בשמחה. מה זה מרבים בשמחה? שאדם יודע שהוא שמח, הוא מרבה שפע, מרבה פרנסה, מרבה בריאות, מרבה ילדים, כל עושר וכל השפע שבעולם, כן יהי רצון ונאמר אמן.